האדם כאשר השכל והרגש שלו לא מסכימים, ונסביר. מי שיתבונן יראה שהאדם בעצם מקבל את ההחלטות שלו לפי שני כוחות. בכל אדם ואדם יש שני כוחות, יש את הכוח של השכל ויש את הכוח של הרגש. והאדם בחיים שלו מקבל החלטות לפי שילוב של השכל ושל הרגש. השכל זה מה שאדם חושב שהוא צריך לעשות, והרגש זה מה שאדם מרגיש שהוא צריך לעשות. וכל אדם בחיים שלו מקבל החלטות שקולות, או שקולות יותר או שקולות פחות, לפי שילוב בעצם של השכל ושל הרגש. ואדם, כשהוא מקבל החלטה, אם השכל שלו והרגש שלו מסכימים על ההחלטה, אז אדם חווה סוג של שלמות מההחלטה. אדם שלם ממה שהוא עשה. כשבן אדם אומר, אני שלם ממה שעשיתי, הכוונה של אדם בעצם אומר, אני גם חושב שמה שעשיתי זה טוב, אני גם מרגיש שמה שעשיתי זה טוב. יחד עם זאת, יש הרבה מצבים בחיים שבהם האדם חווה סוג של קונפליקט בין הרגש לבין השכל, שהשכל של האדם מבין שצריך לעשות דבר מסוים, אבל הרגש של האדם אומר לו שהוא צריך לעשות דבר אחר. ואז האדם נכנס לאיזה בעיה רצינית, בעיה מצפונית. האדם אומר, מה אני צריך לעשות? אחרי מה ללכת? אחרי השכל שלי שאומר לי לעשות דבר מסוים, או אחרי הרגש שאומר לי לעשות דבר אחר. ואחד הדברים של הסבל הכי גדול בעולם זה הקטע של הקונפליקטים הפנימיים. ברגע שיש לאדם קונפליקטים פנימיים בתוכו, מה לעשות, אם לעשות כך או אחרת, זה הדבר הכי קשה לאדם. כי הספקות וחוסר הוודאות שיש לאדם בחיים, זה הדבר הכי קשה. ומי שיסתכל אפילו ברמה הכללית, כל רע שיש בעולם, אפילו בן אדם חולה שהוא מרגיש רע, תמיד מעורב בזה סוג של ספק. כשאדם ספק מה יקרה לי, אולי אני אהיה חולה יותר גרוע, אולי אני אמות, אולי המחלה תימשך, וכו' וכו'. זאת אומרת, תמיד איכשהו ברע מעורב סוג של ספק. וכשיש לאדם ספק סוג של קונפליקט בין השכל לבין הרגש, אז האדם חווה צרה מאוד גדולה. והשאלה היא זה בעצם מה לעשות כאשר השכל אומר דבר אחד והרגש אומר דבר אחר. והתשובה היא מאוד פשוטה. התשובה היא שברגע שיש לאדם, אולי יהיה קשה ליישם אותה, אבל הקו הכללי של הפתרון יותר פשוט מה שנדמה. המילת המפתח לצאת מספקות שיש בין השכל לבין הרגש היא המילה אמת. ברגע שיש לבן אדם ספק מה לעשות, האדם צריך לחפש את האמת. מה זאת אומרת לחפש את האמת? האדם צריך לשאול את עצמו, מה האמת? עכשיו, זה נכון שאדם אומר, אבל אני לא יודע מה האמת. אני לא יודע האם האמת זה לפי מה שהשכל אומר, או האמת זה לפי מה שהרגש אומר. אבל אף על פי כן, כל אחד ואחד בתוכו יודע להרגיש ויודע להבין מהי האמת. ואני רוצה לחדד את העניין עוד יותר. כל זמן שהאדם לא מגיע לנקודה אמיתית של אמת, תמיד יהיו לו ספקות בין הרגש לבין השכל. ואני אסביר את זה. יש נקודה של אמת. מה זאת אומרת נקודה של אמת? יש תפיסת מציאות כלשהי שהיא תפיסת מציאות אמיתית. זאת אומרת, יש, לדוגמה, כשבן אדם אומר זה טוב וזה רע, יכול להיות שבאמת הדבר הזה טוב והדבר הזה רע, ויכול להיות שאולי הדבר הזה טוב וגם הדבר הזה טוב, ואולי גם הדבר הזה רע וגם הדבר הזה רע, ואולי בכלל הפוך, אולי הדבר מה שנקרא אצל האדם טוב זה בכלל רע, ומה שנקרא אצל האדם רע זה בכלל טוב, הכל יכול להיות. ויש, ואולי בכלל אין הבדל בין טוב לרע, יכול להיות הרבה אפשרויות. ויש תפיסת מציאות אמיתית. מה זאת אומרת תפיסת מציאות אמיתית? כשבן אדם באמת מבין את המציאות, וכשהוא אומר על משהו שזה טוב זה באמת טוב, וכשהוא אומר על משהו שזה רע זה באמת רע. או נגיד ניקח לדוגמה, נגיד את העניין של הרצון. לכל בן אדם בחיים יש דברים שהוא רוצה ויש דברים שהוא לא רוצה. עכשיו, ולא תמיד זה לפי האמת, כי לפעמים בן אדם רוצה דברים שהוא לא צריך לרצות אותם, או דברים שלא טובים לו, ולפעמים האדם לא רוצה דברים שהוא כן צריך לרצות אותם, או לפעמים האדם רוצה, לדוגמה, רצונות מיותרים, שבכלל אתה לא בכלל צריך לרצות את הרצון הזה. והרעיון הוא שיש תפיסת מציאות שבה האדם מבין את האמת על המציאות, שהוא באמת מבין מה האמת, האם זה באמת כך או זה באמת אחרת, האם זה באמת טוב או האם זה באמת רע, או אולי בכלל שניהם טובים, אולי שניהם רעים, או אולי בכלל אין הבדל ביניהם. הרעיון הוא שיש תפיסת מציאות אמיתית. עכשיו, ברגע שבן אדם מגיע לתפיסת המציאות האמיתית, באותו רגע ממש, גם השכל שלו וגם הרגש שלו נרגעים. גם השכל וגם הרגש מתאחדים לכוח אחד. העניין הוא שהשכל הוא כאילו החלק הרציונלי, לפחות מה שמקובל לחשוב, שהשכל הוא הרציונלי והרגש הוא החלק הלא רציונלי. עכשיו, במציאות שלנו יש חלקים רציונליים ויש חלקים לא רציונליים. מצד האמת הכל רציונלי. השאלה היא, ברגע שאדם לא תופס איזה דבר, אז אנחנו קוראים לזה לא רציונלי, אבל מצד האמת הכל רציונלי. אין במציאות שלנו שום דבר לא רציונלי. כל הדברים בעולם הם רציונליים.
עכשיו, הם רציונליים, השאלה האם הרציונל של האדם מסוגל לתפוס אותם או לא, אבל הכל רציונלי. והרעיון הוא שיש באדם את שני הכוחות, יש לדוגמה את השכל ואת הרגש, ואפשר להגיד שגם יש את השכל ואת הדמיון, והכוחות האלה מאזנים אחד את השני. האדם בעצם צריך למצוא איזון בין הדמיון של, בין השכל שלו לבין הדמיון שלו. כי לדוגמה, כי בשכל האדם מסוגל להסביר שהוא צריך לעשות איזה דבר, אבל ברגש הוא אומר, אבל אני מרגיש שאני לא צריך לעשות את הדבר הזה, אני מרגיש שהדבר הזה לא נכון עבורי. ובעצם הוא לא מסוגל להסביר למה הוא מרגיש את הדבר הזה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם האדם היה מסוגל להסביר למה הוא מרגיש איזה משהו, אז ממילא זה כבר שכל. כשבן אדם אומר, השכל שלי אומר לי ככה והרגש שלי אומר לי אחרת, הוא בעצם בא להגיד, יש לי שכל אחד שאני מבין אותו שאני צריך לעשות ככה, ויש לי בתוכי איזה משהו, סוג של שכל מסוים, סוג של איזה תובנה שלא מסוגל להגדיר אותה ולהסביר אותה, שאומר לי לעשות אחרת. דהיינו, יש בעצם סוג של דמיון, כי הרגש הוא סוג של דמיון, כי אדם לא מסוגל להסביר אותו, ועוד פעם, זה לא דמיון רע או דמיון טוב, אבל זה סוג של דמיון. למה דמיון? כי אדם מצליח איכשהו לקלוט, לחוש בתחושת בטן, באיזה אינטואיציה, הוא חש, הדבר הזה נכון, הדבר הזה לא נכון. ואף על פי כן, השכל לא קולט את הדבר הזה, ולכן אדם אומר, אני רק מרגיש את הדבר הזה. דברנו שבאדם יש גם כוח של שכל וגם כוח של דמיון. עכשיו, האדם בדמיון שלו יכול לדמיין דברים לא נכונים, יכול לדמיין בעיות שלא קיימות, ומצד שני הוא גם יכול להתחבר במצוות הדמיון לדברים נכונים. לדוגמה, הדבר הכי בסיסי שבשבילו צריך דמיון, או שבהתחלה צריך בשבילו דמיון, זה להביא לדוגמה שהכל אחד. נגיד שבן אדם אומר, זה טוב וזה רע. אוקיי, אז בשכל, זה טוב וזה רע. אבל אם בן אדם טיפה יפעיל את הדמיון שלו, יצליח להגיד רגע אחד, אולי באמת שניהם אותו דבר, אולי באמת אין הבדל בין הדברים האלה, למרות שנדמה לי שזה טוב וזה רע, אולי שניהם אותו דבר, אולי זה לא כל כך קריטי מה שנדמה לי, אולי זה בכלל אחד. והרעיון הוא שבשביל זה כביכול צריך דמיון. למה בשביל זה צריך דמיון? כי השכל של האדם חלש, אז הוא לא מצליח להכיל את ההבנה שהכל אחד. ולכן בשביל זה צריך דיון, בשביל זה צריך את הרגש. אבל הרעיון הוא שיש תפיסת מציאות שבה הכל מתאחד אצל האדם. ברגע שהאדם מבין את המציאות כפי מה שהיא, מה זאת אומרת מבין את המציאות כפי מה שהיא? מבין מה האמת? האם באמת אני צריך לעשות את הדבר הזה או לא צריך לעשות את הדבר הזה? האם באמת אני רוצה את זה או לא רוצה את זה? כי גם לגבי הרצונות, אף אחד לא באמת יודע מה הוא רוצה. כולם חיים שלמים, ולאף אחד אין מושג מה הוא רוצה. למה, מה זאת אומרת, אין לי מושג מה אני רוצה? אני רוצה להרגיש טוב, אני רוצה ככה, אני רוצה ככה. אוקיי, בן אדם שיעצור אחד לשאול את עצמו, למה אני בכלל רוצה את הרצונות האלה? מה הסיבה? מה אני באמת רוצה? אז בן אדם אגיד, כן, מה אני באמת רוצה? אני רוצה להרגיש טוב. אוקיי, אבל למה בכלל לרצות להרגיש טוב? מי שרוצה להיות מאושר, אני אומר, אמרתי את זה פעם, אני אגיד את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. מי שרוצה להיות מאושר, הדרך הפשוטה ביותר להיות מאושר זה פשוט להפסיק לרצות להרגיש טוב. ברגע שבן אדם יפסיק לרצות להרגיש טוב, ואותו גם ירגיש טוב. כל הרע נובע מכך שאדם רוצה להרגיש טוב. ברגע שאדם מפסיק לרצות להרגיש טוב, במילה הוא לא יכול להרגיש רע. ולכאורה, אם בן אדם כל כך בטוח שהוא מבין את מה שהוא רוצה, אז אוקיי, אז אתה רוצה באמת להרגיש טוב? אוקיי, מי, עכשיו תפסיק לרצות להרגיש טוב, וסגרנו את הסיפור. למה בכלל אתה רוצה להרגיש טוב? מה גורם לך בכלל לרצות להרגיש טוב? עכשיו, יש פה איזה עניין של התבוננות שבן אדם צריך לשאול את עצמו, לחפש את האמת ולהתבונן פנימה ולשאול את עצמו, מה האמת? למה באמת אני רוצה להרגיש טוב? מה הסיבה? למה אני לא מצליח לקבל את המציאות איכשהי? למה כל הזמן אני מרגיש תחושה של חסר? כי במציאות הזאת, מה שקורה זה שלא משנה מה שיש לבן אדם, האדם תמיד מרגיש תחושה של חסר. והרעיון הוא שאדם צריך להתבונן ולשאול את עצמו, למה באמת אני מרגיש תמיד תחושה של חסר? למה אני לא מסוגל להיות מרוצה בדברים כפי מה שהם? ומי שיתבונן בדבר הזה, אז הוא באמת יבין את עצמו, כי האדם יכול להיות בטוח עד מחר שהוא מבין את עצמו. כל זמן שהאדם לא מבין למה הוא רוצה את הרצונות שלו, מה הסיבה, מאיפה הרצונות האלה מגיעים, אני רוצה ככה וככה, אבל למה אני רוצה את זה, מה הסיבה, לאיפה אני הולך, מה יש שם שאין פה? אוקיי, שם אני אהיה מרוצה, אוקיי, אבל למה שאני לא אהיה מרוצה כבר פה? מה הוא אותו דבר שיש שם שאין פה? מה יש שם שאין פה? בן אדם צריך לנסות להבין מה האמת, האם באמת שם זה יותר טוב מפה? האם באמת פה זה פחות טוב משם? אדם צריך לשאול את עצמו מה האמת. עכשיו, למה בן אדם חושב ששם יותר טוב מפה? כי אדם אומר, אבל את זה אני רוצה, שם אני רוצה להיות, פה אני לא רוצה להיות. בן אדם צריך לשאול את עצמו, אוקיי, אבל למה שם אני רוצה להיות ולא פה אני לא רוצה להיות? אני יכול להחליט, בן אדם צריך לשאול את עצמו, הרי לכאורה, אני יכול להחליט שעכשיו אני ארצה את מה שיש לי, וזהו, ולסגור את הסיפור, למה כל הזמן לרדוח? אוקיי, נגיד שאני חולה, נגיד שכואב לי, נגיד שהרע לי. אוקיי, אני יכול לרצות את זה, ובזה להיות מאושר, אותו מה אדם הכי מאושר בעולם. אם בן אדם רוצה את מה שיש לו, הוא הכי מאושר בעולם, אז למה באמת בן אדם לא רוצה את מה שיש לו? ובן אדם צריך להתבונן בדבר הזה ולנסות לגלות את השורש של הרצון שלו. בן אדם צריך לגלות מאיפה מגיעים הרצונות, מאיפה זה מגיע הרצונות.
ומי שיתבונן מספיק בדבר הזה, עוד פעם, צריך להתבונן בדבר הזה. ועכשיו אני אגיד את המ...